שלום, שמי דן ואני פיזיותרפיסט. אם לאחרונה נפצעתם בפציעה כמו נקע קרסול, פריקת כתף, שבר ביד או ברגל או שהשתחררתם לאחר ניתוח, אתם זקוקים לפיזיותרפיה. התורים בקופות החולים יכולים להיות ארוכים מאוד ולפעמים יש המתנה של שבוע, שבועיים ואפילו 3 עד שאתם פוגשים לראשונה פיזיותרפיסט מהקופה. חבל לבזבז את הזמן הזה בבית, בגלל שבזמן הזה הרקמה מחלימה וצריך לעודד אותה על ידי ביצוע תרגילים מסוימים. חשוב מאוד לנצל את הזמן הזה, כי לפעמים זו תקופה קריטית שמשפיעה על המשך השיקום. התקשרו אליי עוד היום, ואני אגיע לכם הביתה היום או מחר, ואתן לכם תרגילים עד מתי שתיפגשו לראשונה עם הפיזיותרפיסט הקבוע שלכם בקופת החולים.